הזוהר הקדוש דף היומי, לומדים בפרשת אחרי מות, עמודים קכ"ז עד קכ"ט. ממשיכים את העניין מעט של לילית ונעמה, ואחר כך את שט. ועוד מאמר, את יחסת ופער שלום. הכל באותו עניין, כפי שלמדנו בשיעור הקודם, שמאז חטא אדם הראשון נבנתה מערכת שלמה של קליפות, משדים ורוחות ונעמה, שהיא הנקבה שנולדה עם תובל קין, שהייתה יפה, ומתשוקתם של בני אדם, אפילו בחלומם ובהזיות שלהם, היא מולידה עוד נגעים, ואותם שהיא מולידה, הם יחד עם נגעי בני אדם, מולידים עוד תולדות, וכולם נמצאות תחת לילית הרשעה שמבקשת להרוג אותם. מגדלת אותם לכאורה, נותנת להם הרגשת גדלות, אבל טבעה האחרון הוא להרוג אותם, בדרך כלל בדיכאונות קשים. העולם חולה בדיכאון. העולם מחפש איך לצאת מהדיכאון, ומחפש, כל פעם כשהוא רוצה לצאת מהדיכאון, הוא הולך שוב לנעמה, ליופי, לתשוקה, ושם הוא רוצה להתפטר מהדיכאון שלו. אבל כמובן שהוא נופל לדיכאון יותר קשה, כי זו הדרך של לילית הרשעה שהיא מייללת. כשהיא מייללת, היא אומרת לו, אם קשה לך, אז תיקח קצת אקסטזי, או תיקח קצת אוכל יותר, או שתיקח דברים אחרים שגורמים לתענוגי בשר. וככה היא הורגת בני אדם. על ידי התשוקה שלהם היא הורגת אותם. עוד שיצא מחדלת. די מרנה שלו השתקח, קדישה, ואש לפרוחה מסיטרה דמסאבה, כדן היא אתיה וחייכת בי ואורביה. והיא קטילת לי, השתעבד באורוחה, ולא תעדי מני לאן, ויתם האינון אחרנין, דקטילת לון, והזדמנו כמה אינון תלת הקדישי. ונטלין מינה האורוחה, הלאה בסיטרה דמסאבה, השתקחו. אמה השאלת לקטלה להו, אלא היי, כד מרנה שלו התקדש, אבל עלה התכוון להסתבא ולא הסתן, אם כך, יחד לשלטה בגופה, ולא ברוחה. אומר, עכשיו מתחילים להילחם. איך נלחמים בתאומה הזאת? על ידי קדושה. כפי שכתוב, התקדשתם והייתם קדושים. אבל, כי אם אדם אינו נמצא קדוש, הוא מושך רוח מצד התאומה, אז לילית הרשעה, מה הוא מצחקת עם אותו הילד? ואם הורגת אותו, איך הורגים אותו? איך הורגים את הילד? מנתקים אותו מהקדושה. ואם הורגת אותו, היא מתדבקת ברוח ההוא של הילד. ואינה שרה ממנו לעולם. וזה, כך עובדת המחשבה שלו מעטה. ואם תאמר אלו אחרים שלא נמשך להם רוח מצד התאומה, שהורגת אותם ומזדמנים לפניה, אלו שלושה רוחות הקדושים, ולוקחים ממנו אותו הרוח, הרי לא נמצאו בצד התאומה. ולמה שולטת להרוג אותם? עוד פעם, ואם תאמר אלו אחרים שלא נמשך להם רוח מצד התאומה, שהורגת אותם ומזדמנים בפניה אלו שלושה רוחות הקדושים, ולוקחים ממנו אותו הרוח, הרי לא נמצאו מצד התאומה. אז למה היא שולטת להרוג אותם? הרי הם באו מבני ישראל, מילדים קדושים. הוא משיב.
אלא זהו כשאדם לא נתקדש. היית צריך להתקדש, ולא התקדשת, אתה לא יכול להישאר באוויר, לא קדוש ולא תמה. אם אתה לא מתקדש, הכן יורגת אותם. אבל לא נתכוון להתאמה ולא נתמה. אז יש לו הנחה. משום זה, יכלה לשלוט בגוף, להורגו, אבל לא ברוח. כי הרוח מובא לפני הקדוש ברוך הוא. אז לפחות על זה אדם צריך לשמור. אם הוא הולך לצד התאווה והטומאה, אז היא יכולה להרוג גם את הרוח, כי שם נמצא הרוח. ואז הרוח לא יכול לבוא לפני הקדוש ברוך. אבל אם לא הולך לצד התאומה, הוא לא שייך לתאומה. אבל הוא גם לא מקדש, לא מתקדש, לא הולך לצד הקדושה, עומד שם באמצע. אז את הגוף היא יכולה להרוג, אבל לא את הרוח. שין סמכי. שין סמכי וזימנין, השתכח דלפקת נעמד לאלמה, התחנה מבני נשה, והשתכח ברנש בקישך לטיוב תאימה, ויתר משנתה ואחיד וינתתה, ושכיב אימה, ורותה דילה, ואותי ורותה דה ולה בחלמי, כדי נאו בר דהוליד. מסיתר דנעמה הקעתיה, דה בתיוותה דילה, השתכח חי, כד נפקה לילית וחמת לה, ידת מילה, והתקטרת בה, ומגדלת לה, כי אינו נחורלין בנוי דנעמה, והשתכחת אימה, זמנין סגין ולה קטלה לה. קורה מצב שאדם נמצא בתשוקה, ככה בחלומו או בהזיה שלו, שנעמה יוצאת לעולם להתחמם מבני אדם, ואדם נמצא בקשר של תשוקה עמה, ומקיץ משנתו הוא מתאחד באשתו ושוכב עמה. והתשוקה שלו עדיין באישה אחרת, או אישה באיש אחר. והרצון שלו, עודנו בתשוקה היא שהייתה לו בחלומו. משם באה התשוקה שלו. אז אותו בן שמוליד, בא מצד נעמה. למה? כי זה נמצא בתשוקה שלה. כשלילית יוצאת ורואה אותו, אז לילית יודעת. מה היא יודעת, לילית הרשע? היא אומרת, אני יודעת, זה. הוא בא מצד התאומה. ואז היא רואה אותו ילד, והיא יודעת את הדבר שבא מצד נעמה, והיא נקשרת בו, מגדלת אותו כשאר האחרים. בניה של נעמה. ונמצאת עמו ימים רבים, ואינה הורגת אותו להיותו מן הצד שלה. כי שאלנו קודם, יש כאלה שלא באו מצד רוח חתומה. אז איך לילית לוקחת אותם? למה היא שולטת להרוג אותם? הוא אומר, לפעמים הם באים כלפי חוץ, לא מצד התאומה. הם באים לכאורה מצד הקדושה, אבל הם היו בתשוקה של נעמה, לא בתשוקה אמיתית. יש תשוקה אמיתית, תשוקה של אדם לאשתו היא תשוקה אמיתית. תשוקה של אדם לשכינה הקדושה היא תשוקה אמיתית. אבל אם יש לו תשוקה לעצמו, לתאווה, לגאווה שלו, אז זו תשוקה לא אמיתית. ואם היא תשוקה לא אמיתית, ומזה הוא מוליד אחר כך, בא לתורה ומוליד הבנות בתורה, אבל מתשוקה פרטית שלו, אז ההבנות האלה הולכות להזק, אם לא הולכות לדבר טוב. שין סמך וב. היו ברנש דבחול סיירה וסיירה התפגים, ולה התיישה מיני לאלמין, דעה וכל סיירה וסיירה קל התחדשה בעל מעלילית נפקה, ופקדל כולו דעים מגדלת וחייכה בהו. וכדי נאו ברנש פגים בהו זימנה, זכאינו צדיקאיה דמתקדשה וקדושה דמלכה. עלי הוקטיב היה מדי חודש בחודשו, ומדי שבת בשבתו וגומר. זהו אדם שבכל חידוש לבנה ולבנה, דיינו כל חודש, נפגם.
ואינה מתיישת ממנו לעולם לילית. כי כשמתחדשת כל לבנה ולבנה בעולם, דיינו בראש חודש, יוצאת לילית ופוקדת כל הילדים שהיא מגדלת ומצחקת בהם. ואז האיש הוא פגום בעת ההיא. אשריהם הצדיקים שמתקדשים בקדושת המלך. עליהם כתוב, והיה מדי חודש בחודשו, מדי שבת בשבתו. מאיפה ידוע כל הדברים האלה? איך יודעים את כל הסדר הזה המיוחד של הקליפות? משלמה המלך. שהשמדה הגילה לו, מלך השדים. שין סמך זין. שין סמך זין. מילין אלין גלה שלמה מלכה בספרד השמדה היא מלכה. והשכח נבא א' וארבע מאה וחמש דיני סעבותה למסתרה באו בני נשה דגל לדע השמדה לשלמה מלכה. אלו גילה שלמה המלך. דברים אלו גילה שלמה המלך בספרו של השמדאי מלך השדים. ומצאתי בו אלף, כך אומר שלמה, 1,405 מיני טומאה. שבני אדם נטמאים בהם. וזה גילה השמדאי לשלמה המלך. שין סמכת. בבקשה. שין סמכת. ואלהו לבני נשה, דחולו עתימין וסתימין עינין, ולא ידין ולא שמין ולא משגיחין, איך קיימין באלמה. ובעייתה והסבותה כמה היו, ולא מסתכלין. דהה לה יחלין מנשה להשתה זבה, אלא בעתה דהורייתה. נכתיב, כי יהיה בך איש אשר לא יהיה טהור מקרה לילה, אשר לא יהיה טהור דייקה, מקרה לילה דייקה, והרוקים למילה, בעתה דהורייתה קדישה. דהך הכתיב בהורייתה קדישה, והתקדישתם איתם קדושים, כי אני השם אלוקיכם. אוי להם לבני אדם שכולם אטומים וסתומי עיניים ואינם יודעים ואינם שומעים ואינם משגיחים איך נמצאים בעולם. והרי עצה ורפואה לפניהם ואינם מסתכלים. זה נכון שאתה מרגיש את הנגעים האלה שולטים עליך, אבל יש דרך להינצל מזה, יש רפואה. מהי הרפואה? כי בני אדם אינם יכולים להינצל רק בעצה של התורה. שכתוב, כי יהיה בך איש אשר לא יהיה טהור מקרה לילה. מה זה אשר לא יהיה טהור? אומרו בדיוק, לא יהיה טהור. דיינו שנמשך לדתו ברוח הטומאה. כנזכר ליל. מקרה לילה הוא בדיוק, דיינו בית שינה בחלומו. שבחלומו באה נעמה, והוליד מתאוות נעמה. וכבר עמדנו הדברים בהצעת התורה הקדושה. כי כך כתוב בתורה, והתקדישתם, והייתם קדושים. כי אני השם אלוקיכם. שאז לא יאונה, לא יאונה לו כל רע. זה הקדושה שלכם, שאתם מקבלים את השם אלוקיכם, הולכים בדרכי התורה. ואז לא יעונה לו כל רע, הכוונה היא שהוא לא יהיה רדוף אחרי התאוות עליו. שין סמכת. שין סמכת. תנא, בתר דסתלקו קין והבל, התהדר אדם לאינטטה, והתלבש ברוחה אחורה והוליד לשת. מכאן התייחסו דרדה דצדיקיה באלמה, ועזרי קוד שבריחו חסד באלמה, ובכל חד דתילידת נוגבה אימה, להתיישבה אלמה כגבנה דיללה. והוא כמו החבריה בסתימה דמתניתין, דכתיב, ואיש אשר ייקח את אחותו בת אבי ובת אמו וגומר חסד הוא. חסד הוא ודאי, ובתר דשארי חסד, גזין ושרשין נפקין מתחות לילה, ופרשן אנפין וקריב התרחק. כדן, אנפה, אסגה, ואתל התחבר בזבגו אחת באילנה. היי בקדמתה, היי בסתימה דאלמה, בגין דכתיב, אמרתי עולם חסד יבנה. אבל מכאן וללה, בני נשד, השתקחון בה, ונחרטו לעיני בני עמם. למדנו
אחר שנסתלקו קין והבל, חזר אדם לאשתו ונתלבש ברוח אחר. איזה רוח? לא רוח של תומה, אלא רוח אחר. רוח של קו אמצעי. ונולד שט מקו אמצעי. מכאן התייחסו דורות הצדיקים בעולם. והרבה הקדוש ברוך הוא חסד בעולם. ובכל אחד נולדה נקבה אמו ליישוב העולם, כן של מעלה. איזה נקבה? נקבה של קדושה. שזירנפין ומלכות היו אח ואחות. ואז נולדו, במקום שתהיה נקבה נפרדת, שנולדת כמלכות שלא קשורה לקדושה, כמו נעמה, נולדת נקבה אבל שקשורה לקדושה, שהיא נובעת מהקדושה, כמו מלכות שננסרה מזירנפין. והרי העמידו החברים בסתם משנה, שעליהם כתוב, ואיש אשר ייקח את אחותו בת אביו ובת אמו. כך התחלנו במאמר הקודם בעוד קוף כף זין, ששאלנו מה הקשר בין כל הסיפור הזה שמביא לנו על הקליפות לבין מה שהביא רבי חייא, בעניין שאיש אשר ייקח את אחותו בת אביו ובת אמו. חסד הוא, חסד הוא ודאי, כי אחר ששורי החסד יצאו גזעים ושורשים מתחת, דיינו מאחוריים שלמעלה, ונפרסו הענפים שהם זירנפין ומלכות. מה שהיה קרוב נתרחק, דיינו מה שזירנפין ומלכות. היו מקודם לכן דבוקים אחור באחור, נתרחקו אותה על ידי החסד. כמו שנדבר זה באורך לאל, בויקרא עוד קוף. אז נתגדלו הענפים, זירנפין ומלכות, ובאו להתחבר בזיווג אחד באילן. זה היה בתחילה במצב האלף של המלכות. דיינו, בבית המאורות הקדושים, בבית המאורות הגדולים, דיינו חוכמה בלי חסדים. וזה היה בסיתום העולם. דיינו רק במצב האחוריים מסתומים, למרות שהיה אור גדול, תשוקה גדולה, הרגשה חזקה, אבל זה היה בלי חסד. שאז בלבד היו זירנפין ומלכות אח ואחות, ששניהם בני אמינה. ואם במצב הזה, שהם אח ואחות, בא האח ולוקח את האחות לאישה, אז זה כתוב, איש אשר ייקח את אחותו, בת אביו או בת אמו. ואם שניהם בני אמינה, הם כאח ואחות, הם עוד לא יכולים לבוא זה אל זו. מתי הם יכולים לבוא זה אל זו? כשהם איש ואישה, כשהם עולים לאכל אבא ואמא. כי במצב הזה הם במצב אחוריים. יש חוכמה עם חסדים. ואם ירצו חוכמה בלי חסדים, זה בא משורש הקליפות. איך הם שרים? באנו חושך לגרש. איך? בידינו אור ואש. רוצים אור, רוצים תשוקה. וזה שקר. אז מה צריך? צריך מזרע של שט, קו אמצעי, קדושה. משום שכתוב, אמרתי, עולם חסד ימלא. שהחסד מפרידם זה מזה. דיינו, זה טוב שהם נפרדים. למה? שלא יהיו איש ואישה. והמלכות יורדת מתחת זירנפין, ואינה עוד אחותו, אלא מדרגה נמוכה ממנו. לכי מעטי את עצמך. כך אומר לה. אבל היא אומרת, איך אני אוותר על תשוקתי? אין לי חיות בלי התשוקה הזאת, אני לא חיה. אומרת, מה אמרתי לא בסדר? אמרתי שאני רוצה תשוקה בעולם. אני רוצה להזין את תשוקתי.
האם התשוקה לא יכולה לשלוט בעולם? אומר לה, לכי מעטי את עצמך. כי אם תרצי לבוא למקום תשוקתך, את תשברי לגמרי, כמו בשבירת הכלים. אי אפשר לחיות באופן הזה. אז אומר לה, לכי מעטי את עצמך. ועל כן, אבל נקראנו לאל הבני אדם שימצאו בו, שיקחו אחותם, מה כתוב עליהם, ונחרטו לעיני בני עמם. זה לא רק שיקבלו עונש למטה, זה המציאות. אי אפשר לעשות זיווג של אח ואחות שהם נקראים אהבת רעים, ולא אהבת דודים, אסור. שיניים. שיניים, תנא, אהבת אחות אביך, כמעט התגלה בסתימה, כתיב, כי ישרים דרכי השם וצדיקים ילכו בם וגומר, זכה חולקיון וצדיקה יד ידי אורחו ידי קודשא בריך ובאזלין בהו, משתי מודם גבי וזכה חולקיון. למדנו ערבת אחות אביך, פירושו, כמו שנתגלה בסתום, דיינו, כמו שנתגלה במצב האחוריים, שמלכות הייתה אז אחות זירן, בן שור אביך. בשור הכתוב היא, שלא יגלה ערוות המלכות ממצב האחוריים, שהייתה אז אחות אביך, שהוא זיר אמפי. כתוב, כי ישרים דרכי השם וצדיקים ילכו בם. אשרי חלקם של צדיקים, שיודעים דרכי הקדוש ברוך הוא, והולכים בהם ונודעים עליהם, אשרי חלקם. עוד שיניין א', שיניין א', תנא התעברת ה' לה ברחימות ובחייבות הדלה מתפרש מינה י' לאלמין, מתעברת בפיקת ו', ובתר קיים כמה בינקלה, ודה ו' קד נפקה בת זוגו נפקה אימה, עת יחסד התאר גבי ופרישלון, נפקו גזיל מתחות לאלה והתפשטו ענפין, והסגיעו בתעבידת ה' את התאה. מתרביעת בהנפאה לאלה לאלה, עד הזדבגת בעילן העילה, והתחבר ובאה במה, מן גרים לון, חסד הוא. חסד הוא ודאי, דחבר לון כחדה. למדנו נתאברה היא ליונה שיבינה, באהבה ובחביבות, שהיוד, שהיא חוכמה, אינה נפרדת ממנה לעולם. אהבת רעים, זיווג תדיר דלא פסיק. היא, הבינה, נתעברה והוציאה וו, שהיא זירנפין. שהוו הזה היה בעיבור בתוך ה'. ואחר כך עמד לפניה, דהיינו, הוו שלאחר י"ק, בשם י"ק, אחרי י"ק יש וו, והינקה אותו. זאת אומרת, הבינה הניקה את הוו. ובאב זו שיצא מהבינה, בת זוגו שהמלכותה הייתה יוצאת עמו. היכן? בקוץ התחתון של אביו. ונמצא ששניהם הם אח ואחות בני הבינה. והם דבוקים אחור באחור. בא החסד ונתעורר אליו אל זעיר אנפין והפריד אותם זה מזה. חסד גימטריה אב והפריד אותם זה מזה. נסירה ויצאו הגזעים ממטה למעלה ונתפשטו הענפים שהם זירם פינו מלכות.
ונתגדלו, ונעשית היא תחתונה, ונתרבו בענפיה למעלה למעלה. עד שהמלכות הזדווגת באילן העליון שהוא זירנפין. ונתחברה הוו שזירנפין עם ההי אישי המלכות. ואותם הדברים שאמר להיל, אלא שם אמר בקיצור וכאן מרחיב הדברים. מי גרם לכל אלו? חסד. חסד, הוא ודאי שחיבר אותם יחד. עוד שיניין בית. שיניין בית, יהוד עם הילה, לא תליה חיבור הדלהון בחסד, אלא במה זה לא תליה חיבור הדלהון. וחביבות הדלהון לא מתפרשין להלמין. יהוד התקשר בהי, והי התקשר בוו, וו התקשר בהי, והי התקשר בחולה. וחולה אחת קישורה ובחד מילה. לא התפרש עודה מנדה להלמין, כי ביכול מן דגרים פירודה, כאילו חריב אלמה, ויקרי יריעתה דחולה. יוד ימי עליונה, שם חוכמה ובינה. החיבור שלהם של יוד ה' אבא ואמא ילעין, החיבור שלהם אינו תלוי בחסד, כמו בזירנפין ומלכות. אלא החיבור שלהם והחביבות שלהם תלויים במזלה, שהוא דיקנה דרך אנפין המיוחד, המייחד חוכמה הבינה, שאינם נפרדים לעולם. זיווג תדיר דלא פסיק. היוד נקשרת בהי, והי נקשרת בוו, והוו נקשרת בהי, אחרונה, והי נקשרת בכל יוד כיוו. והכל קשר אחד הוא ודבר אחד, אינם נפרדים זה מזה לעולם, כביכול מי שגורם פירוד הוא כאלו מחריב עולם. וזה נקרא ערוות הכל. וזה עניין של ראות, וזה עניין גם של הכוח שממנו צריכים לנוק באהבת חברים. שזה אהבה של ראות, של רעים זה לזה. שזה אהבה שלא נפרדת לעולם. ככה צריכה להיות חברות אמיתית. זה דבר שחסר בעולם. שאלות חזרה. שאלות חזרה, שאלה ראשונה. כיצד נעמה ולילית קשורות בהזק של, גם של מי שנראה שהוא לא מהתומה. מאחן, שאלה שנייה, מאחן נודעו כל הידיעות הללו על מערכת הקליפות? של הבא, מה הדבר היחיד שיכול להציל את בני אדם שהוא ממש עצה ורפואה לפניהם? ומהיכן לומדים זה? ומהיכן לומדים זה? שאלה הבאה, מי הוא שט? וכיצד בעזרתו ניתן להילחם בתומה? שאלה הבאה, מה הוא ואיש אשר ייקח את אחותו, בת אביו או בת אמו, לגומר?
מהו התיקון לזה? וכיצד הוא מופיע בעולמות עליונים. עד כאן היום, תודה רבה.